טוב לפגוש אותך. כתבה ריקי זקן. שלום חבר, ספר לי, ספר, איך המרגש ומה חדש? טוב לפגוש אותך כל פעם מחדש. לשמוע איך היה, איך הצלחת לפתור כל בעיה. ואתה מחייך, מספר לי איך. ואני שמח שאתה משתף, לשתף זה כיף. ואם זה קרה והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה פותרים כל בעיה. אם קרה והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה פותרים כל בעיה. אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב זה נחמד וטוב. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. תודה חבר, כתבה ריקי זקן. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. הייתי עצוב, נשארת קרוב. לא היה אכפת לך, אני זוכר לך. לא ויתרת, עודדת, נשארת. אני זוכר לך, איך שהיית, חבר טוב. דאגת, באת. ניסית להצחיק, הכרת בעצבותי, לא הרשית להדחיק.
דיברת איתי, ברגעים בהם שתקתי, ברגעים בהם שמרתי. אני זוכר לך את החיבוק שלך. תודה שחלקת איתי רגע אחר. תודה שאתה חבר. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונאהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונאהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך. בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונאהב, ככה מן הסתם. אהבה היא בחינם. השקט אחרי הסערה, כתבה ריקי זקן. הסערה מתקרבת, ככה אומרים. ואחרי הסערה מגיע שקט מקסים. ככה אומרים. תבוא הסערה, תביא רוח קרה. הרוח תנשוב בלי הפסקה, רוח חזקה. יבואו עננים, ברקים ורעמים. ערפל ברחובות, גשם ולפות, ירד בלי להרפות. הסערה מתקרבת, ככה אומרים. ואחרי הסערה מגיע שקט מקסים. ככה אומרים.
שכן השקט יגיע אחרי הסערה. אל תדאג חברים, השמש תבוא בחזרה. חיוכים, כתבה ריקי זקן. אינני יכול לזכור את הכל, לפעמים גם לומר אכלתי אתמול. ודבר אחד מזיכרוני אינו פורח, ישנו דבר אשר תמיד אותי משמח. אני לא שוכח לחייך. חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, גם צחקתי בקול כמו תרנגול. ואינני יכול לזכור את הכל. ודבר אחד בטוח, חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, אחייך לי גם מחר, וזה הכל.